يلا بينا نلعب لعبة זהו זה, הגענו. זה הבית, אה? למה לא בית יפה? למה? זה לא בית יפה? לא, מה לא? זה רק זמני! בונים לכם שיכון! כמה ימים, מה יש? כמה ימים? רגע, חושבים. בסדר, בשביל כמה ימים לא כדאי להריב. ברוך השם. מה יש פה? ילד תלכו, מה יש פה? מה יש? משפחה לרדת. כל אחד ייקח משהו ביד. תיקחו ביד, כל אחד ייקח. בואי, אני אעזור לך. לא צריך! לא צריך לעזור, אדון. לא צריך! קצת אדיבות, בני אדם. מה שלמה? בסדר. בסדר. בנשי! את שומעת, בן? אין דבר, שיהיה בת. זה זיפט.